הרבה צופים שלי שואלים אותי, מיכל, תגידי, את יכולה לפרסם אותי ביוטיוב? את יכולה לכתוב עליי משהו? את יכולה לומר את השם שלי בסרטון? אז תראו מה יש לסרטון הבא להציע בשבילכם. היי אנשים, מה קורה שוב פעם, אני מיכל. אז היום אני אעשה לכם סרטון שאני מקווה שזה יעזור לכאלה מכם שיש להם ערוץ ביוטיוב. לכל מיני יוטיוברים מתחילים למיניהם, שרוצים להתקדם, להצליח, whatever, פשוט להיות יותר חזק בקהילה. אז אם יש לכם ערוץ ביוטיוב ואתם רוצים שיותר אנשים יכירו אתכם, שירשמו לערוץ שלכם, שככה אתם סוף סוף תגשימו את החלום שלכם, אז יש לי רעיון בשבילכם. אני יודעת עד כמה זה קשה באמת להתקדם ו... אפילו בלי, לא רוצה להשוויץ, אבל באמת להתקדם אמרתי, באמת להצליח ביוטיוב. אני לקח לי, אני חושבת כבר אמרתי לכם את זה, לקח לי בערך שנה להגיע רק ל-1,000 רשומים, והיום כל בן אדם שני שפותח ערוץ ביוטיוב, פחות מחודשיים שלושה וכבר יש לו 1,000 רשומים, וככה 2,000, 3,000, יותר קל היום להגיע ל... אלפי רשומים, מאשר פעם, אני הייתי בתקופה, כאילו, זה היה לא מזמן, לפני שנתיים במשהו, אבל עדיין, הבנתם את העיקרון. אז אני זוכרת שממש בתחילת הדרך שלי, אני הייתי שולחת הודעות אישיות, או לפעמים גם כותבת בסרטונים של אנשים, היי, אני מיכל, מספרת על הערוץ שלי, בלה בלה בלה, אני אשמח אם תבדקי את הערוץ שלי, זה על איפור, בלה בלה בלה, כל מיני שטויות כאלה. וכן, יש כאלה שחושבים שזה מעצבן ומרגיז, אבל בשלב מסוים הפסקתי, כי ראיתי שלאט לאט הרשומים גדלים, ואז כזה ראיתי, טוב, יש לי 100 רשומים, בוא נפסיק. כי מבחינתי אז 100 היה הישג, וגם היום אני חושבת ש100 רשומים זה המון, כאילו, אני אשכרה לא מאמינה שמעל 12,000 איש צופים בי, זה, אני לא יודעת להגדיר את זה, באמת, ואני רוצה שאתם תרגישו מה שאני מרגישה, ואני יודעת שעכשיו זה יישמע מאוד סנובי מצידי להגיד את זה, אבל באמת שזה לא מצד כזה, אני מרגישה שעכשיו יש לי את הכוח לתת לכם גם, בעצם, גם מה שיש לי, אז אני אשתמש בכל הרשומים שעכשיו צופים בי, ו... אם יש לכם ערוץ ביוטיוב, פשוט תרשמו בתגובות למטה את שם הערוץ שלכם, איך קוראים לכם, כל מיני פרטים שבא לכם להוסיף עליכם, ותכתבו על מה הערוץ שלכם, איזה סרטונים אתם מעלים, ככה בקצרה או בהרחבה, איך שבא לכם, ואז כל האנשים שבעצם ייכנסו לסרטון הזה, יסתכלו בתגובות למטה, ואם הם ירצו לראות ערוצים חדשים, אז הם בעצם יקראו את התגובות. אז אם אתם יכולים שכל התגובות בסרטון הזה יהיו כמה שיותר של ערוצים של יוטיוברים מתחילים, או יוטיוברים שהם לא מתחילים, שהם אפילו באמצע הדרך שלהם, או שהם אפילו יותר ממני, זה תמיד כיף להכיר יוטיובר חדש. אז בעצם הסרטון הזה נועד להיות סוג של פורום, זאת אומרת, פה חופשי תפרסמו את עצמכם, תכתבו הכל על הערוץ שלכם, על הכל. ובסרטון הבא שלי, שעדיין אני לא אגיד לכם איזה סרטון זה, פשוט בלי שום קשר לחיים, אני אשים את כל השמות של הערוצים שלכם בקופסת מידע שתהיה מתחת לסרטון. אז ברגע שאתם מפרסמים פה את השם של הערוץ שלכם, אני כמובן גם אכניס את זה לסרטון הבא שלי, וככה זה יפתח אתכם ליותר אנשים בקהילה שאוהבים לראות סרטונים, וכן, כאילו, אני אוהבת שהיוטיוב גדל, זה מרגש אותי, פעם זה לא היה ככה, והיום היוטיוב פשוט התעצם, אנשים יודעים מה זה יוטיובר, אנשים, זה כבר לא מוזר להם לראות מישהי שמעלה סרטון של קניות, זה, וואלה, הפכנו כולנו להיות אחים. אז, והחיות, כן. אז בקיצור, תכתבו למטה את השם של הערוץ שלכם, ובסרטון הבא שלי אני אשים את השם של הערוץ שלכם בקופסת מידע, כבר אמרתי את זה, למה אני חופרת? מיכל, כדאי שתפסיקי, כן. אני באמת חושבת שזאת העזרה הכי טובה שיכולתי לחשוב עליה. אמרתי, אני רוצה לעזור לצופים שלי שגם כמוני ורוצים לפתוח ערוץ ביוטיוב או לא יודעת מה, ואני רוצה שהם יצליחו, אז
אני מקווה שזה באמת עוזר לכם, או יעזור לכם יותר נכון. ואם יש לכם חברים שגם יש להם ערוץ ביוטיוב והם לא מכירים אותי, אז תשלחו להם את הסרטון הזה כדי שהם יכתבו את השם של הערוץ שלהם, וכן. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!